גייגו שלי הוא כמו פרח. הוא פשוט ילד שבתחילת החיים שלו הוא היה ממש ביישן, היה שם את הכובע על הראש תמיד, מתחבל, אוהב להתחפש. אחים קטנים היו הולכים מכות WWE, הוא היה עושה לי כמה 100. הוא היה רץ עם הידיים אחורה כמו נרוטו. הוא ילד חזק. הוא יכול לעבור הרבה דברים, להישאר בסנטר שלו. גיא מנגן הכי טוב בגיטרה. כששומעים את המנגינה שהוא מנגן, אז אני ישר מצטרפת אליו. תמיד יש סביבו שטויות וצחוקים וכיף. את האהבה שלו לאנימה ולתרבות היפנית הוא לקח צעד קדימה. הוא ממש לימד את עצמו לדבר יפנית ולכתוב ולקרוא, בשביל שהוא יוכל להגיע לשם, להסתדר בכוחות עצמו. הוא כל כך התרגש למסיבה הזאת, חודשים לפני, הוא כבר התכונן אליה, ויום לפני הוא בא אליי הביתה. הוא בכל הארון עבר, והוא לקח 2 קימונואים, אחד של נרוטו ואחד של הקצקי. וזה הבגדים שהוא בחר לקחת איתו לנובה. כבר התחלתי להבין שמשהו לא בסדר, כי אין מצב שגיא לא יתקשר אליי. פתאום אנחנו מגלים סרטונים שצצים בטלגרם. איזשהו מחבל נוח'בה מוביל אותו לטנדר. חטפו את הילד שלי. אני בסרט אימה. גייגו, תקשיב, אם קורה לך משהו, אתה נותן לך חבטה בלב. ואתה מרגיש את האהבה של אמא מתמוססת לך בתוך הגוף. ככה, מרפדת לך את כל הגוף. ואז אתה ממשיך לחשוב על אבא, גל וגאיה, כי אתה יודע שאנחנו תמיד מסביבך, ואנחנו המגנת שלך.
רוצה חופש, שהוא יוכל לעשות מה שהוא רוצה ביפן. טיול טיול ארוך. אני רוצה שתחזור הביתה לשיר איתך ולנגן איתך. אז הגיע אפריל, והגיעה פריחת הדובדבן, וגיא עדיין שם. שיבוא, שיעשה אותנו שוב פעם משפחה שלמה ומאושרת.